אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מה כתוב אשר הוצאתיך? כל יחיד ויחיד הוצאתי אותו בנפרד, לא כולם ככלל, אלא כל יחיד ויחיד, בורא, מחדש, משגיח, מנהיג, לכל פרט ופרט במיוחד. והבורא ברא לנו את כל העולמות לכל יחיד ויחיד ומשגיח עלינו. אתה חושב שאף אחד לא שם לב, אתה לבד באוטו, לבד בבית, שיחה פרטית, זז הצידה, חושב שאף אחד לא שומע, לא רואה. הכל מצולם, הכל מתועד, הכל מוקלט, הכל, וישמיעו לך את זה בפול ווליום. אז אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא בורא עולם ומשגיח על כל הברואים, ועד היום הראיה שהוא אמר, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. אני נשבע לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, שלעולם, כל אומות העולם יעמדו נגדכם, ירצו לחלות אתכם בכל, כמו שהיה בכל הדורות, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, כמו עכשיו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כבר אלפי שנים הוא עומד בהבטחה. אז הקדוש ברוך הוא שלך, פרטי, מסתכל עליך, רק תהיה חכם, תעריך. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מאותת להם איתותים, פוגע להם בממון, בפרנסה, בשכנים, בבית, במשפחה, לא מבינים, מכריע אותם עם מחלות קשות, ואז הם נזקקים לאמונה, ואז בלית ברירה הם מחפשים עצה, איפה? אצל האמונה. למה? למה קודם לא האמנת שהיית בריא וצלול וחזק והיה לך כל למה? כי אתה פרעו, אתה פרעו עקשן, מקבל רמזים, איתותים, הכל הסבירו לך, ידעת, אבא שלך אמר לך, אמא שלך אמרה, סבתא שלך אמרה, כולם אמרו לך, חברים שלך אמרו לך, לא רצית לשמוע, אתה גבר, התאמן במכון, אז מה, אתה מפחד ממישהו? אבל כשבא וירוס, יא בבא.